עוד יותר יוצרי התוכן של ישראל. היי, וברוכים וברוכות הבאות לפודקאסט המעבדה להגשמת חלומות. אם אתם מאזינים נאמנים של הפודקאסט, אתם בוודאי יודעים שהוא מורכב ממספר סוגים של פרקים. יש פרקים שהם שיעורים או מונולוגיים שלי, יש פרקים שהם, בהם אני מארח אנשים יוצאי דופן שיהיו להישגים כמו מירה ברנע גולדברג, דורון מדלי, יונה אליאן, לירז צ'רחי, אוהד חיטמן, ובהם ננסה לגלות מה מסתתר ברשימת החלומות שלהם. ויש פרקים כמו הפרק של היום, והוא על נשים או גברים שהגשימו חלומות יוצאי דופן, ואני ללמוד מהם איך הם עשו זאת. האורח שהגיע אליי היום הוא איש צבא במשך, היה איש צבא במשך 22 שנים ובגיל 23 כשהוא קצין צעיר בחטיבת גבעתי קיבל הצעה להתמנות לסמנכל בספורטן בפתח תקווה שהיה שייך לרשת מרכזי ספורט גדולים במסגרת תפקידו הוא ניהל כבר בגיל 23, 70 עובדים ותקציבי ענק, ללא ידע עסקי גדול, אבל כנראה עם יכולת אולי טבעית, להניע אנשים, מיד נברר. לאחר שלוש שנים קיבל הצהל לעלות שוב על מדים, והפך להיות מדריך ראשי של בית הספר לכושר קרבי בווינגייט, ולאחר כמה שנים זה עשה תפקיד של ראש מדור אבטחה בצה"ל. משם עבר לבור של המטה הכללי, ומשם התגלגל לתפקיד חדש, כראש הלשכה של ראש חטיבת המבצעים בצה"ל, עד שהגיע לשמש כראש אהוד אולמרט. במשך שנתיים הוא ישב במשרד ראש הממשלה צמוד לראש הממשלה וריכז את הפעילות לקראת הצגתה לראש הממשלה מול המוסד, השב"כ, צה"ל וכל מיני גופים שאי אפשר לדבר עליהם. עם שחרורו מצה"ל חזר לעולם העסקים האזרחי ובשנים האחרונות הוא מייעץ לעסקים קטנים וגדולים. לאחרונה הוא הוציא ספר עיון מקסים בשם "זה יעשה לעסק שלך רק טופ" אה, משחק מילים שכזה? אה, כלים פרקטיים להצלחה אישית ועסקית שמתעד תהליכי ליווי שקריאה בספר מקנה באמת הרבה מאוד חומר למחשבה, כלים מעשיים וטיפים. בגיל 26 האורח שלי נקלע לשרפה, ששרפה כמעט את כל גופו והייתה בעצם רגע מכונן בחייו. הוא כותב על זה גם בספר, גם מיד על זה נדבר. וגילוי נאות, את האורח שלי הכרתי במסגרת קורס הכתיבה שלי מחדדים את המקלדת לפני כשלוש שנים בערך, הוא הגיע במטרה לכתוב ספר. ובערך אחרי המפגש השני אני אמרתי לו, יהיה לך ספר. וזה לא משפט שאני אומר לכל אדם שאני פוגש, אלא לאנשים שאני מזהה בימידה של נחישות, רצינות וחתירה למצוינות. וכל זה סיבה מספיק מוצלחת להזמין אותו לשיחה על הטעויות הגדולות והקטנות של בעלי עסקים, וגם לדבר על רשימת החלומות שלו. אז ברוך הבא. שלום גינסבורג. תודה רבה, מאוד מאוד שמח להיות פה, תודה על הזכות הזאת. איזה כיף, תודה לך. ואני אתחיל רגע עם, עם, באמת עם רגע דרמטי בחייך, הוא גם פותח את הספר שלך, השרפה. היית בן 26 כשזה קרה, בואו ככה תספר לי מה, מה קרה, באיזה סיטואציה זה תפס אותך. אז הייתי בן 26, וכמו שהתחלת לתאר, בשיא פריחה מקצועית, סמנכ"ל, מנהל עובדים, תקציב גדול, ואני מגיע לבקר את הוריי ביומם הראשון בבית החדש שלהם, בפתח תקווה. אבא שלי, זיכרונו לברכה, הגיע ישר מבית חולים אחרי אירוע הלב השלישי שלו, ומגיעים... זאת אומרת, יום חג, אבא חוזר מבית חולים, ועוברים דירה. אבא חוזר מבית חולים, דירה, דירה זה, אמא שלי החרוצה וחרוצה עד היום, כפר עליה, mm. כבר פרקה קרטונים ושמה אותם בחדר המדרגות, ואין חשמל. כן. ומנהל התפעול בספורטן שעבדתי מתנדב, מדבר עם אמא שלי, מתנדב להביא גנרטור, וכשאני שומע את זה אני מניע את הרכב, נוסע לראות שהכל בסדר. ולמי שמכיר אה, אה, בניינים, קומות, אז דירה בצד ימין, דירה בצד שמאל, זה היום הראשון שהדיירים היחידים בבניין הזה זה ההורים שלי. Mm -hmm. ואני עומד לצד אה, דירה נעולה, חדשה, הדיירים עוד לא נכנסו, והגנרטור מונח בחדר המדרגות, והבחור מנסה להניע אותו, קצר חשמלי, חלל סגור, קרטונים ריקים שאימא שלי פרטה, פרקה כבר, ושברירי שניות, כל חדר המדרגות הופך להיות מלכודת אש ועשן. וואו. ההורים שלי אה, עומדים בפתח הדירה שלהם, אז נכנסו פנימה ולא קרה להם כלום. אותו בחור נפגע קצת ביד מההנאה, אבל גם נכנס לדירה של ההורים שלי. ואני פשוט מוצא את עצמי לחוד, צמוד לדלת, נעולה, צמוד לקיר. וואו. אה, ממש מהר מאוד לא יכולתי כבר אה, לדבר. בהתחלה קצת צעקתי, אבל שאפתי המון עשן וכבר לא יכולתי לדבר. והנה צומת äh, החלטה, שאני מניח שעוד נדבר פה עוד הרבה על צמתים כן. כאלה, אבל פה זה צומת לא עסקית, אלא צומת mm -hmm. של חיי, שאני צריך להחליט, או שאני כופה במקום וכנראה מסיים את חיי, או שאני עושה איזושהי פעולה, ואני פשוט מחליט לברוח דרך האש החוצה, מנסה קצת עם חולצה אה, לכסות הפנים, לא כל כך בהצלחה. דרך אגב, בגדים חדשים שאותו בוקר קניתי, וואו. מנעליים, דרך ג'ינס חדש, דרך חולצה חדשה, הכל חדש דנדש. ופשוט בורח דרך אש החוצה, לחדר המדרגות, אף אחד לא רואה את זה ככל עשן ואש, כן. ואני שומע את הצעקות של אימא שלי שבטוחה שסיימתי את חיי, אבל אני לא יכול לענות, כי שאפתי כמויות מאוד גדולות של עשן. יורד למטה ובאינסטינקטים שלי רואה ברז, פותח אותו, מתיישב מתחת למים. אני לא רואה איך אני נראה כמובן, אבל זה רמת כאבים, אנשים שואלים אותי. אי אפשר לתאר כאב של כוויות. אתה לא יכול להגיד כואב מאוד, כואב המון, זה סוג של כאב שאי אפשר לתאר אותו. ואני, אם יש משהו שאני זוכר זה שאימא וילד קטן של השוברים ברחוב רואים אותי ובורחים ממני. וואו. ואז אני מבין שכנראה יש פה איזה אירוע, אבל אני ממוקד בסף כאב מאוד מאוד גבוה. שומע את הצעקות של אימא שלי ואני מבין שאני צריך לסמן לה שאני חי ואני... הולך לחניון של המגורים וצועק לה, אני פה, ואז היא מתחילה לצרוח שאני שרוף. ואני מבין שאני אומנם לא רואה, אבל כנראה שאני במצב ממש ממש ו לא טוב. ומן הסתם אתה עובר לבית חולים? אני תוך שניות מוצא את עצמי באמבולנס, באמבולנס גוזרים לי את הבגדים לראות באיזה אזורים כן. אני נפגעתי או לא נפגעתי. חדר מיון, בכוויות אתה ישר משאיפת העשן מתנפח, אז מחדירים לי דרך הגרון אה, אה, פלסטיק מיוחד כדי שאני לא אחנק. והדבר הבא משם שאני זוכר זה שאני מתעורר אחרי שבוע בטיפול נמרץ, חבוש כולי, רק הקצה של האף בחוץ, ידיים חבושות, אני לא יודע איך אני נראה. ריח של שריפה, כי עד היום יש לי עדיין צלקות פה שהיו מתחת לאף, אז שלושה חודשים הסתובבתי עם ריח של לאג בעומר כל וואו. תקופת האשפוז. אגב, <אנ> אני רואה בידיים, כן, אנחנו נרים אותם שבמצלמה. כן, בידיים עברתי השתלות, אבל בשלב הזה אני לא רואה כלום, כי הכל okay. חבוש. <אנ> כלומר, אתה, אתה, כלומר, אתה מתעורר אחרי שבוע, שאתה מה, מורדם בשבוע הזה? <אנ> אני מורדם בשבוע הזה, אח שלי הגיבור, שהיה שומר הראש שלי, חותם להם, mm. וחוסך לי המון זמן וכאבים, ואני מתעורר כבר אחרי שניתחו אותי ועשו לי השתלות. כלומר, ואתה עדי מה קורה כשמסירים לך את התחבושות? אני עובר מטיפול נמרץ למחלקת כוויות, והפעם הראשונה שאני נחשף לאיך שאני נראה זה שבבוקר צריכים להכניס אותי למקלחת, אין לי תפקוד בידיים, אני לא יכול לקפל את הידיים, מיטת מנוף שמרימה אותי לאמבטיה ואחריות שמקלחות אותי, ומורידים לי את החבישות. ומה אתה רואה? אני רואה בידיים עם חמישים סיכות בכל יד ששיטחו לי אור מהשתלות מהירכיים, ורואה במראה שחור. וואו. כל הפנים הייתי בלתי ניתן לזיהוי. וואו. Uh, והנה עוד צומת. Uh, עכשיו, אין יכולת לתפקד, הידיים שלא של מתפקדות, הפעולות הכי בסיסיות של אוכל ושירותים ומקלחת כמובן. מקלחת היה במשך חודשיים-שלושה סיוט חיי, mm -hmm. כי היום אני יודע בדיעבד כבוגר רפואה, במרכאות, שהמגע של האוויר עם אור אחרי כוויות, אז זה היה סיוט חיי, וכל בוקר 42 מעלות חום. ואני נגלה למראה הזה. ועוד פעם צומת שאני צריך להחליט, או שאני מתפרק, או שאני אומר, רגע, רגע, רגע. זהו, לא, מה... אתה בן 26, לפי מה שכתוב בספר, גם אתה, אתה בזוגיות לפני חתונה שאמורה להיות באופק? אני בן 26, חמישה חודשים לפני חתונה, וכולם בהיסטריה סביבי, והדבר היחיד שאני שואל את הרופא, אחד הרופאים שמה שאני בקשר איתו עד היום, כן. מי שקפלה, דוקטור בדני, האם בשישי לחמישי תהיה חתונה? ואף אחד לא מבין מאיפה התעוזה והאומץ לשאול. כן. ואני זוכר שלוקחים אותי לניתוח נוסף של השתלות, ואני מבקש ומנפחים לי בלון, כפפה בצורת בלון, ואימא שלי בלחץ. דרך אגב, אבא שלי כתוצאה מהאירוע, אני במחלקת קביעות, הוא קומה מעליי במחלקת וואו. לב, כי הוא לא הרגיש טוב. ואני על המיטה בדרך לניתוח השתלות נוסף, וכולם בהסתר, ואני אומר להם, אל תדאגו, הכל יהיה בסדר, תשאל אותי מאיפה, אנחנו כנראה תכף נדבר כן. על זה. ומתחיל מסע של חיי. מאחד שהוא עצמאי, איש אה, ספורט, אה, המילה תלות, רחוקה ממני והלאה, ואני צריך להיות בתלות מוחלטת, כי אני לא יכול לעשות שום פעולה. <אנ> אני צריך להתמודד עם מצב חדש, אני צריך אה, להתמודד עם סיטואציה שרחוקה ממני שנות דור. שלושה חודשים של אשפוז, ועוד אה, שנה, שנה וחצי עד שחזרתי להיות אה, בן אדם. כן. <אנ> אה, ובתוך זה דברים, אף אה, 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 <אנ> אחד חשש לזיהום, אז אף אחד, <אנ> אני... <אנ> אמרת בפתיח, ניהלתי 70 uh, עובדים ומועדון עם 7,000 בנויים שידעו שנפצעתי, לא נתנו לאף אחד להיכנס, זיהומים, קביעות, כן. אז, אז כולם בערפל. יש לי שומר, יש צמוד אח שלי שצמוד mm. ולא נותן לאף אחד להיכנס, uh, ואני משתחרר ומחליט, uh, למרות שקיבלתי חצי שנה חופש מחלה, באותו יום של השחרור, בוקר אחר, לחזור לעבודה. לא יכול לנהוג, ואימא שלי אומרת לי, אתה לא נורמלי, אתה משוגע, ואני מצולק, ואני עם חבישות לחץ, היום יש כחול לבן, אז הזמינו מאוסטרליה, וכל שלושה חודשים צריך להזמין. Okay. ואני מתייצב במקום עבודה, 70 עובדים, 7,000 מינויים, מצולק, חבישות לחץ, יכול לעבוד מבחינת כשירות רק חצי יום, כי לא היה לי כוח יותר זה, וחוזר בערב הביתה ואומר להם, תעזור לי ללבוש בגדי ספורט, אני הולך לרוץ. וואו, אתה יודע, אז... אפשר עוד לדבר על האירוע הזה, אבל, אבל יש כל כך הרבה דברים לדבר איתך, אז אני, אני רגע מניח את זה בצד, מי שירצה יקרא בספר את, את כל הסיפור המלא, אבל מאיפה מוצאים את, כוחות ה את הכוחות האלה? לקום, לתפקד, להתחתן, התחתנת בסוף, כן. כשאתה מאופר כולך לפי מה שקראתי בספר, כן, כן. יותר מהקלה כנראה, נכון? הרבה יותר. לחזור לעבודה. להישאר בחיים? זאת אומרת, אתה יודע, אני, אני שואל אותך גם כיועץ, אנחנו תכף נגיע לעשייה שלך, אנשים אה, מרימים ידיים על אה, עסק שקרס להם, על 50 אלף שקל חובות, אנשים אה, מאבדים את זה. מאיפה הכוחות? אז אני רוצה לתת פה קרדיט ענק, נכון שיש בסוף, אה, ונדבר על זה גם פה הרבה, מי זה שלום, אבל כן. אני רוצה לתת קרדיט ענק לבית שגדלתי בו. אני גדלתי בבית של אבא, זיכרונו לברכה, שכיר, עובד עיריית פתח תקווה, 40 שנה, יוצא ב-6 בבוקר, חוזר בלילה. לא היה מעורב המון בחינוך, אבל איש של פעם, ניסיון mm -hmm. של פעם. אבל... ואימא שאמרה שמשימת חייה זה הילדים, ולא יצא אף פעם לעבוד. וגדלתי בבית שהסביבה של מוגבלויות, טיפולים, מהיום שאני זוכר את עצמי, אימא שלי כל החיים שלה, דרך אגב, עד עצם היום הזה. סתם טפלת. סבתא שלי, זיכרונה לברכה, שכל מחלה שאתה רוצה, והדודה היא, והדודה פה. כן. וגדלתי בבית שהעולם הטיפולי, העולם של מוגבלויות, סבתא שלי הייתה מאה אחוז נכה, גרה איתנו mm -hmm. בבית. ואחרי זה הדוד, שאשתו נפטרה, עבר לגור אצלנו בבית. אז, אז הסביבה הזאת לא הייתה זרה לי. והדבר הבא שגדלתי, זה אימא שמדברת איתי רק על ערכים, על אמונה, mm -hmm. על... על... תעזוב רגע, אתה יכול, עכשיו, אנחנו נדבר על זה עוד הרבה, אבל תחת המעטפת של יועץ עסקי של הכל, יש המון ביישנות, המון אה, דברים שהם אומץ. כן. ושעות של שיחות עם אימא שלי, שדרך אגב, זה מה שאני עושה עם הבן שלי, המש... שים רגע בצד, נגיע לציונים, ללימודים והכול. קודם כל ערכים. גדלתי על ערכים של נתינה, אמונה, תאמין בעצמך, ואני חושב שהשילוב של זה, בסוף עם מה שיש לי, עם שלום, כן. שם אותי במקום, שמע רגע, רגע, רגע. אתה תשים את זה מאחוריך. <laughs> אני חושב ש... חייב רגע לסמן כאן משהו שאמרת, והאמת שאני שומע אותו אצל כל אחד מהאורחים והאורחות שמדברים על הבית שהם גדלו. זאת אומרת, או בית שהיטיב איתם, והעניק להם ערכים ורוח גבית, אני יכול להעיד על הבית שלי, או בית שמנע מהם, ובכל זאת הם הצליחו להגשים חלומות, אבל אני חושב שאחד הדברים ש... ברור, אני אומר את זה לכל מי שכרגע מאזין לנו, כמה, כמה חשיבות יש לבית שבו אנחנו גדלים, כמה חשוב גם. המרחב שאנחנו נותנים לילדים שלנו. הייתה לי בדיוק השבוע הרצאה בבית שמש להורים וילדים. והצעתי לקהל, שהיה מעורב מהורים וילדים, המטרה של ההרצאה הייתה לייצר שיח בין ההורים והילדים. אמרתי להם, אתם יודעים, יום אחד הלכתי לישון, לפני הרבה מאוד שנים, כשהבת הגדולה שלי הייתה קטנה, בת חמש-שש, ועשיתי כזה חשבון נפש לפני השנה. ואמרתי לעצמי, וואו, כמה פעמים אמרתי לה היום לא. אל תגיעי בזה, אל תזה, אל תפתחי, אל תאכלי, לא עכשיו, לא זה, לא, לא, לא. ממש לא כיף לגדול בלא. נכון. ואמרתי, קיבלתי החלטה שאני אשתדל להימנע מלהגיד לא לבנות שלי. אה, ברור שיש דברים שצריך להגיד לא, אבל עושים גבולות ולהיזהר, אבל יותר לזרום. והצעתי הצעה לילדים, אמרתי להם, להורים, אמרתי, הורים, בואו נקבע יום בלי לא. אז כל הילדים יש, יש, אמרתי, ילדים תירגעו. יש גם לכם הצעה כזאת, יום בלי לא, מה זה? אבל זה זה, זאת אומרת, אתה מספר, הנה, אדם שעבר תופת של שריפה שנשרף, ומצליח בין השאר להיות אופטימי לשרוד לתפקד, הודות לערכים מהבית. אני רוצה רגע, ברשותך, עוד נקודה על הבית הזה, כי אני גם גדלתי בבית שלא היה בו לא. ואני מזכיר לך שזו תקופה שלא היה מכון להדרכת הורים וסופרנני. Mm -hmm. הייתה אימא עם המון המון אינטואיציות של אימא בגיל כן. 18, הייתה אימא לאח שלי בגיל 20 וחצי. Mm -hmm. אני הגעתי, אח שלי בית דה בוק, אני החזרתי בריבית דה ריבית. Mm -hmm. אבל בית של שעות של שיחות עם אימא שלי, שהם לא לא. הם הסבר וערכים. ודרך אגב, זה לא הנושא של היום ולא נרחיב על זה, אבל מי שירצה, אני אשלח לו את הקישור, לראות אחריהם הבן שלי בן 12 וחצי, לפני חצי שנה, בשידור יר... ישיר בערוץ 12. שעמד מול בית ספר שלם, מול מנהלת, מול סגנית מנהלת, מול מורה שדיבר גזענות בכיתה והוא mm. לא הסכים לקבל את זה. וזאת הדרך שאני מאמין בה, והוא גם ידע, הוא עשה את זה, והוא אפילו אמר את זה למנהלת, זה לא יעבור לסדר היום, אני יודע שאבא שלי יטפל בזה. Mm. ו... וכתוצאה מזה הזמינו אותנו לשידור ישיר אצל עודד בן עמי, ואחר כך רסקין, וזה מדהים לראות ילד בן 12 וחצי, יושב באולפן, כן. בשידור ישיר, אבל מלא ערכים ויודע שיש מישהו מאחוריו. וזאת הדרך שאני עושה גם עם בעלי עסקים שאני מלווה, ואנחנו <אנ> כנראה נגיע לזה. וזה ניכר בטקסט שכתבת שהוא מלא ערכים, ונדבר על זה כי גם לי יש הרבה מה לומר בנושא. סתם אני ככה, אתה יודע, אומר בחצי חיוך, תמיד שואלים אותי כל מיני אנשים שיש שם את ההרצאות שלי, כי כמו שאתה יודע, האירוע המחולל שלי היה... תאונה שעברתי ונחות, אז תמיד אומרים לי, תגיד, מה, כל אדם שהוא יועץ, קואוצ'ר, מנטור, כל הדברים האלה, מה, כולם צריכים לעבור איזושהי תאונה וכולי, אז מה, אז כולם צריכים לעבור תאונה כדי להבין משהו על החיים? לא, אני לא חושב, אבל אני כן חושב שכל אחד, צריך רגע להסתכל ימינה שמאלה, לצערנו במציאות שאנחנו נמצאים, בערך כל שעה קורה משהו, ולשים את הדברים בפרופורציות ולהגיד, בוא לא נחכה שיקרה משהו. ממש. אנחנו לא צריכים לחכות, למה אנחנו צריכים לחכות משהו? בוא, לא חסר ממה ללמוד לטוב ולרע. ברור. אז למה אני צריך לחכות שירד עליי הפטיש? כן, תמיד בוא... אני בוא... אומר, הייתה קורונה, הבנו כמה חיים שוברירים, בישראל כל חצי שנה יש סבב לחימה. אבל אתה יודע מה, שלום, אני חושב על זה שכנראה שעד שזה לא פוגש אותך, על בשרך במקרה הזה, על בשרי במקרה שלי, ויש עוד דוגמאות לכל מיני מרצים, ומרצות, עד שזה לא פוגש אותך, כנראה שאתה... אתה יודע, אין חכם כבעל ניסיון. אבל אותי זה לא שינה, אני חייב להגיד. אותי זה ההפך, זה חיזק אותי, שהדרך שאני הולך בה, היא הדרך. דרך אגב, אני, אני מהרגע שאני זוכר את עצמי מתנדב עם בעלי מוגבלויות בספיבק, עם שיתוק מוחין, mm -hmm. אתגרים עם אנשים על הרצף, ובגלל זה אמרתי שגם, זה לא פגש אותי במקום זר, אבל התהליך הזה של השלושה חודשים בית חולים, כן. שנה וחצי, שנתיים, שיקום, שדרך אגב, בשנה, שנתיים וחצי אלה, כל יום שישי הייתי מתייצב במחלקת קביעות לפגוש משפחות, להגיד להם, הנה, אפשר גם mm, אחרת. מדהים. אותי זה לא, לי זה לא גרם להגיד, רגע, עברת אירוע, תשנה דרך, אלא כן. זה אמר לי, רגע, הדרך שאתה פועל בה, היא הדרך, היא מוכיחה את עצמה. כן. אני, אני עושה קפיצה בביוגרפיה, אני נחזור קדימה ואחורה, כי אתה בעצמך, זה עשתה קדימה ואחורה עולם העסקים, כן. צבא, צבא, עולם העסקים. כן. עוד אירוע מכונן עסקי שהיה לך, זה בערך לפני עשור, אתה בעל זיכיון של... של חדר של שיטה, נכון? סטודיו לאימוני כושר, כושר שיטת TMS מגרמניה, שיטה יפנית. כן, היפוזית. כזה של פולסים וכולי כן. וכולי, תמיד כן. זה לכל העצלנים נראה לי, נכון כזה? אה, לא? זה, זה התפיסה. כן. בפועל זה אימון שפותח. לצרכי אסטרונאוטים בנאסא שלא יכולים לקחת איתם לחלל משקולות. אוקיי. Okay. אין, אין זה, זה מסוג הדברים כזה שאתה מתחבר, וזה 20 okay. דקות 20 כזה, 20 דקות, הגוף כל זז. הגוף עובד. זה עובד, זה עובד. מדהים, מדהים, מדהים. אני שיניתי לאנשים חיים. אבל, אבל, אתה פותח חדשות, כן. Okay. ובחדשות, מהדורת החדשות המרכזית, יש כתבה צרכנות ומודיעים שהשיטה הזאת היא שיטה לא בריאה, מסוכנת וכולי וכולי. יש לך עסק, יש לך עובדים, יש לך לקוחות. מה, מתחילים טלפונים והעסק קורס לך מול הפרצוף? אז שמונה בערב, כן. ערוץ 12, ומדווחים על בחור שהגיע לבית חולים ברחובות אחרי אימון EMS, ואומר לו הרופא שזה כתוצאה מהאימון וכשל במערכת הכליות, ושמונה בערב ערוץ 12, ושעה אחרי זה אין ערוץ, חוץ משפות זרות, כל ערוץ בשפה העברית מדווח על אימון מסוכן. אני בשני כובעים, אני בעל סטודיו שלי, אבל אני מנהל פיתוח עסקי ואחראי על שמונה זכיינים שמחזיקים סטודיו, ואתה בין רגע מוצא את עצמך שכל עם ישראל שמע שהאמון אה, מסוכן, אני גם צריך לטפל בזכיינים, אבל גם בסטודיו שלי, לקוחות ששילמו לי כסף, ו, ואתה צריך לקבל החלטות, אפרופו החלטות. כן. אה, אני, וגם פה, מה שהוכיח לאורך כל הדרך זה שאני לא מתנהל עסקית, אני מתנהל מול אנשים. ו וגם אני וגם הצוות שלי, וזו ההנחיה שלי הייתה, ומאוד מאוד הקפדתי על זה, שמערכת היחסים עם הלקוחות שלי היא מערכת יחסים אישית. Mm. אימון הם יכולים לעשות בכל מקום. אז אחד יעשה EMS, אחד יעשה TRX, אחד יעשה פונקציונלי, הם באים אליי לשלום, ומה שקרה כתוצאה מה... מה... מהקשר ההדוק הזה, שהם הסכימו לא לבטל את המנוי, אלא להקפיא אותו. כי ידעתי שזה עניין של זמן, שאנחנו נעבור את זה, והוא רב פה... אורך... אה... אה... עורך דין וכולי וכולי, באמת אחרי חודשיים הייתה התנצלות, אמנם התנצלות בקטנה לעומת הרעש הגדול, ברוך. ואז הם חזרו להתאמן. אבל אתה נמצא במקום שעומד לך עסק, לצערי בעל הנכס, ואני פוגש את זה גם היום, אמר לי אותי, לא מעניין, אתה ממשיך לשלם שכירות. עובדים, אתה לא רוצה לפטר כי אתה אומר, הגל יעבור, מה, אז תחפש עובדים? כן. יש לך פרסום, יש לך פה, ויש לך מנויים ששילמו. וגם פה, אפרופו התמודדות עם שרפה או משהו כזה, אני החלטתי שאני, מאמץ את הדרך שבה אני בוחר לעבוד עם אנשים, ובדרך האישית, האמון הזה שנוצר גרם לזה שבניגוד להרבה סטודיו שנסגרו פשוט, כי כאילו לא יכלו להתמודד עם חודשיים-שלושה של סטודיו ריק, אני נשכתי שפתיים, דרך אגב, גם פה קיבלתי שיעור מאוד מאוד גדול לחיים מול בנקים. Mm -hmm. בעבר, היית אומר לי ללכת לבנק, להביא פינקת צ'ק, אם הייתי שומע את המילה בנק, mm -hmm. ונחרד. כן, כמו רוב האנשים. כן, וחלק מהתהליך שעברתי עם עצמי זה, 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 רגע, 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 הבנק צריך אותך, ואני התייצבתי מול מנהל הבנק, אמרתי לו, זה המצב, אתה יכול לחיות עם זה, אתה יכול לא לחיות עם זה, אם אתה לא תהיה איתי, זה אומר שדקה אחרי זה, אני לא בבנק שלך. כשבאתי ככה, אז גם הם היו איתי ואפשרו לי מרחב גדול. כן. וגם את האירוע הזה שרדנו. אני רוצה, אני רוצה לקחת מתוך הדברים שאתה אומר, זו נקודה מאוד חשובה, אפרופו בנקים, כי כמו שאתה אומר, רוב האנשים רואים מספר טלפון מהבנק, לפעמים זה חסוי, או מזהים את המספר, או רושם לא לענות, ו ונכנסים לחרדות. עכשיו, באמת בנקים זה דבר טריקי. אני, אני לאחרונה, היה לי איזשהו דיאלוג עם הבנק לגבי איזשהו משהו, ומצבי הכלכלי באמת לא רע בכלל. והיו איתי מאוד קשים, אני זוכר שאמרתי, אלוהים אדירים, אם איתי הם קשים, מה יגיד אדם, אתה יודע, שמרוויח בצורה ממוצעת? זה מאוד, בנקים זה דבר מאוד מאוד מקומם, yeah, אבל גמרי. מאוד חשוב, וזה נגזר גם מתוך מה שאתה אומר, לדעת לנהל מערכת יחסים עם הבנק. לדעת אם אתה לקראת קטסטרופה, להתקשר ולערב לה, את הבנק. זאת אומרת, אני זוכר אותי בצעירותי, גיל 28, עושה טעויות עסקיות, מתקשר לבנק, מה שנקרא... אחרי המינוס כבר, זאת אומרת שכבר אין לאן להיות. כן. אני, אני חייב, תגדילו לי. ועכשיו, הם גם צריכים כל מיני אישורים מההנהלה שלהם, ולמדתי, ואני אומר את זה גם למאזינים, אבל גם מתוך הסיפור שלך, זה לבוא לדבר עם הבנק. הם שותפים למסע. להגיד להם, תראו, אני רואה שבעוד ארבעה חודשים, אני צפוי לפי התזרים, הולך להיות לי איזה חודש קשה. אני כבר מבקש מכם הערכות, תגדילו לי מסגרת, תנו לי הלוואה זמנית, תנו לי תנאים טובים. כמו שבאת ואמרת להם, תקשיבו, הייתה כתבה בחדשות, אני, אנחנו נעבור את זה, אנחנו לא הולכים לסגור וזה, רק תהיו איתי. אבל העלית נקודה, יובל, מאוד מאוד חשובה. והיא לא רק מול בנקים, היא בכלל. כדי שזה יקרה, אנחנו תמיד צריכים להסתכל קדימה. ולצערי, אני פוגש הרבה מאוד אנשים, שאומרים להם, איפה אתם עוד חודש, עוד חודשיים, עוד חצי שנה, והם לא יודעים להגיד לך כן. איפה הם מחר. כן. עכשיו, אתה מתנהל נכון, כמו שאתה אומר, ואתה יודע להגיד, רגע, בעוד שלושה חודשים, או בע אני, ואנחנו, אני מניח שנדבר על זה, זה לא המשבר היחיד שלי מול הבנק, כן. או המשבר האישי היחיד שלי שהשנה האחרונה שלי, אתה מכיר, היא מעורבבת. אבל אני תמיד מסתכל קדימה, וגם השנה יד, ידעתי לבוא לבנק, ולהגיד לו, תקשיב, ופתחתי הכל בגילוי לב, אני אחרי תהליך גירושין. Mm -hmm. הנה זה ההסכם גירושין, הולך להיות לי חצי שנה קשה. אני צריך אותך איתי לחצי שנה, אני חייב להגיד לך שאני הופתעתי שמנהל הבנק, תוך חמש דקות, קרא, אמר לי, מה שאתה צריך, אני איתך. באתי, פתחתי הכל, אבל גם ידעתי להסתכל כן. קדימה, ולא להגיד לו רק אני צריך. ידעתי לו להגיד לו זה עד פברואר, כי בפברואר כן? קוראה א', ב', ג'. ה. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים, ואנחנו מאוד טובים בישראל לבוא בתלונות לאחרים. נכון. אנחנו פחות טובים בלקחת אחריות על עצמנו, אבל אני לא יכול כל הזמן להגיד הבנק, הבנק שם קוד, זה נכון כן. לגבי ספקים ובכלל, איפה האחריות שלנו? ויש לנו. לגמרי, לגמרי, ואני חושב ששוב, תראה, אתה <coughs> יודע, הסלוגן שמאוד מזוההיתי זה לצעוק חלומות, אבל אני אומר, חבר'ה, מה זה לצעוק חלומות? בסופו של דבר, זה תקשורת בין אנשים. לגמרי. זה אפילו לא לצעוק, זה סתם לדבר. זה לשתף במצוקות, בקשיים, את הבנק, את החברים, את בני הזוג, את השכנים. לדבר, לדבר, כי, כי יש פתרונות כמעט כמעט להכל. אולי למעט כוח עליון, עכשיו פה תיפול על תקרה, אין מה לעשות, או חלילה מחלה קשה. שאין לה מזור, למעט זה, להכל יש הכ פתרונות. הכל פתיר. ממש ככה. אני, אני, אני רוצה, אתה יודע, תכף להיכנס לעולם שלך כיועץ וללמוד ממך על טעויות שאתה רואה ועל פתרונות שאתה מציע לאנשים כדי שמאזינים יוכלו ללמוד, אבל אני חייב להתעכב על, על השירות הצבאי שלך, היה okay. לך שירות צבאי מאוד ארוך, מאוד מרשים, 22 שנים, כשבאמת בקצה שלו, אני ממש מדלג לקצה שלו, היית יושב למעשה עם... ראש הממשלה כן. אה, דאז אהוד אולמרט. אז קודם כל אני חייב לשאול אותך, כמי שישב בישיבות סופר סודיות, אפשר, טוב, אני לא יודע אם אפשר לספר על... אפשר, אפשר. כן, כל מיני דברים שקשורים אפשר. לתקיפת קור ב... זה יצא בתקשורת, זה יצא. אז אין בעיה, היה על זה סרט שלם. תקיפת דרך קור בסוריה... ודרך אגב, כתוצאה מהסרט הזה, אני לא בטוח שאין uh, תמונה שלי איפשהו באיראן או mm, בחיזבאללה וונטד, כי wanted. רואים את ראש המוסד... וראש השב"כ עולים במדרגות, ואני מאחוריהם. אוקיי. אז אני לא בטוח שאין תמונה שלי באיזה חמל וונטד חיזבאללה כזה. אוקיי, מקווה שלא יהיו כל מיני כטב"מים שיבואו לבית שלך. וגם שחרור של שבויים, או גופות שבויים, יותר נכון. כן. חטופים. אני חייב רגע לשאול, בתור מי שישב שם... מה זה ראש ממשלה עשו? אני יודע מה זה ראש ממשלה. תספר לי משהו, זה לאו דווקא קווים לדמותו של אהוד אולמרט. כן. פחות פעמים תהיה איש הזה ספציפית. אני רוצה להבין, מה זה האדם הזה שמקבל החלטות? כי למה אני שואל? כי א', דרכך יש לי הצצה, אבל הפרק הזה יעסוק מבחינתי בקבלת החלטות, וכמו שאנחנו אומרים, צמתים. איך ראש ממשלה מקבל החלטה? הרי הוא לא מבין בהכל. אז קודם כל ראש ממשלה במדינת ישראל זה תפקיד פסיכי. אוקיי, okay, וכל החלטה שאתה תקבל כראש ממשלה, זה צל"ש או טר"ש. עכשיו, התחלת ונתת דוגמה שאפשר לדבר עליה, כי היה עליה סרט בטלוויזיה, תקיפת הכור בסוריה. אהוד אולמרט, שאני אה, לא איש פוליטי, אז אני מרשה לעצמי להגיד שהוא היה ראש ממשלה מדהים ובן אדם מדהים, קיבל שם ההחלטות צל"ש טר"ש. מצליח, זה לא רק ראש הממשלה. לא מצליח, זה רק ראש הממשלה. כן. להיות ראש ממשלה, זה לא משנה ימין, שמאל, אני לא אומר פה עמדה פוליטית כן. כרגע. להיות ראש ממשלה במדינת ישראל זה תפקיד פסיכי מטורף. הקצב שינויים, לא רק ביטחוניים בכלל, אבל רגע נדבר ביטחוני, הוא ברמת כל דקות. והחלה... ויש החלטות שצריך לקבל מהר. אין פה זמן לשלום יושב, כותב ספר, אז הוא יכול לשבת עם העורכת, mm. או יכול לשבת עם המעצבת. יש החלטות שהן ברמת אה, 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 דקות. ומעבר לזה, הן החלטות שיש להן השפעות ואתה לא יכול לנטרל אותן. תן לי דוגמה, לאו לא דווקא כל... תמציא אפילו סיטואציה, יש לא לחשוף לא, אה, לא אה, אה, סודות. יש עכשיו אירוע, חס וחלילה, אה, אה, פיגוע מאוד מאוד גדול, שחס וחלילה, חס וחלילה, נהרגו פה עשרות אנשים, וזה כן. היה. כן. רמת קבלת ההחלטות צריכה להיות מיידית, לא רק על תגובה, מה ההשפעה? ראש הממשלה לא יכול להיות מנוטרל ולהסתכל רק ביטחוני. <ע> <ע> רגע, מה זה יעשה מול הרשות? מה זה יעשה מול ארצות הברית? מה זה יעשה מ החלטות ברמות, אבל הן צריכות להיות מהירות. אבל איך הוא מקבל את זה? כי היועצים? עכשיו, זאת נקודה מדהימה שהיא קשורה לא רק לראש הממשלה, לך, לי ובכלל. ומי הצוות שאתה מרכיב? ואני יכול להגיד שלזכותי, אחת החוויות הכי מדהימות שלי שהייתה שם שלישייה, מאיר דגן, זיכרונו לברכה, ראש מוסד, יובל דיסקין המדהים, ראש שב"כ, גבי אשכנזי, רמטכ"ל. שהם היו כל כך כוח שאפשר לסמוך עליו, שאהוד אולמרט ידע שכל החלטה שהוא קיבל, הוא קיבל החלטה שצוות הכי טוב... מאחוריה זה נכון לעסקים שתכף נדבר על זה, כן. וזה נכון ללמה לא נכון להיות לבד. אז, אז אתה יודע, זה, זה ממש, אני, אני בדיוק בשלבים האחרונים של העבודה על הספר החדש שלי שנקרא הפריצה. ואחד הפרקים שאני מדבר שם, זה מושג בתוך, מתוך הממשלה, אני אומר כמו שיש קבינט ויש מטבחון, שנדמה לי שזה מתקופת גולדה המטבחון, כן, כי היו כן. נפגשים במטבח שלה. תרכיבו את המטבחון. אני יכול להגיד לך שלי יש צוות. קטן, אבל סופר איכותי, אה, שמקיף אותי, אה, שזה מעוזרת אישית שהיא הרבה מעבר למסדרת את היומן, היא, היא האוזן הקשובה שלי לכל מיני עניינים, כולל קיטורים, כולל אני מתמוטט, אני לא יודע מה לעשות, או אני רעב ולא הספקתי לאכול, אז היא תדאג לי, אה, להזמין לי ל, למדבר אוכל כי אני בדרך להרצאה, דרך, אתה יודע... מעצבת, עורכת, אני, אני מוקף באנשים הכי טובים שיש, משלם להם לא מעט אגב, אני מאוד מאמין ביועצים, מאוד, אבל ביועצים טובים, תכף כן. נדבר על גם מדבר יועצים מדבר טובים עכשיו. ויועצים רעים. ובעצם אתה אומר, שזה גם נקודה מעניינת, אתה בעצם אומר, אני ראיתי בתקף תפקידי את ראש הממשלה מוקף באנשים, היועצים הכי טובים שיש. אני ממליץ לראות את הכתבה על מייקל פלפס, השחק... השחיין האמריקאי כן. הכי מותר במדליות, כן. שהוא מדבר על זה שבסוף בסוף, הוא לבד. Mm. זאת אומרת, בסוף שהוא קופץ למים, אולימפיאדה, אלפות עולם, לא משנה מה, הוא לבד. כן. וההתמודדות הזאת, הוא מדבר על איך ההתמודדות הזאת בפסגה היא מאוד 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 קשה. ובסוף הוא חייב את הצוות הזה, דרך אגב, אני ישבתי אצלך לפני שבועיים בפגישה, לדעתי פגישה שלישית. בוא נסכים ש-90% ממה שאמרת לי בפגישה זה דברים שאני עושה ביום יום. לגמרי. החשיבות זה רגע מישהו. שאתה סומך עליו מאוד מאוד חשוב, ושהוא לא מוריד אותך, הוא כן. לא אומר לך למה לא, ואתה לא צריך את זה, אתה משוגע, אלא הוא אומר לך, רגע, זה מה שאתה רוצה, זה החזון שלך, כן. זה החזון שלך, בוא נראה איך עושים. כן. ומספיק שלקחתי שני משפטים ממך, וזהו, עכשיו, ראש ממשלה, שחייב להקיף את עצמו באנשים שהוא אומר, קיבלתי החלטה כי יש לידי מומחים. כן. והחלטות שם הן, דרמטיות. דרמטיות. ו... דרמטיות. וה... והיו אגב רגעים, ששוב, מבלי להיכנס לפרטים כן. שהם חשאים, שאמרו לו איקס, והוא אמר, שמעתי, תודה רבה, אבל וואי? תראה, גם בכתבה בטלוויזיה, בגלל זה אני יכול לדבר, כן. אז היה אי הסכמות, למשל אהוד ברק, שהיה שר ביטחון, חשב שצריך לדחות את התקיפה. ובסוף קיבל אהוד אולמרט את ההחלטה, אחרי שהוא קרא עוד פעם לאנשי המקצוע שלו, ראש מס... אמ"ן, כן. וכולי וכולי, ואמרו לו, זה המאניטיים. Mm. הוא קיבל החלטה. עכשיו, תבין את גודל ההחלטה, אומר לו שר הביטחון, בוא נדחה. אמר, לו לא, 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 לא. אמר לי ראש מוסד, אמר לי ראש אמ"ן, אמר... אז כן, יש החלטות. בגלל זה אמרתי צלש טרש, כי את כי תלץ בך שזה לא היה הולך. היה יכול להגיד שר ביטחון, אני כממונה על מערכת הביטחון. כן. אמרתי, בוא נדחה. יש שם החלטות דרמטיות, וכן, ולפעמים הוא צריך לקבל החלטות שמנוגדות. כן. כי, כי הראייה שלו היא לא נניח רק ביטחונית. כמו שאמרתי, יש פה הרבה, הרבה, הרבה שיקולים. אני הייתי אחראי על איזה תחום שעליו לא נדבר, כן. שיכול לעורר תקריאות בינלאומיות, כן. שהוא חייב לקחת את זה בחשבון לפני קבלת החלטה, גם אם ראש מוסד, רמטכ"ל, שר ביטחון, אמרו לו, זה, זה נדרש. כן. אגב, אני, אני חייב להגיד, הזכרנו פה שמות, ו ושוב, בלי להיכנס לימין ושמאל נכון, ובעד נכון. ונגד, אני חייב להגיד איזו מילה טובה אחת על ביבי, כי אוהבים בשנים האחרונות, uh, בצדק או שלא, אני שומר פה ניטרליות, uh, לתקוף אותו. אני כל פ שבסופו של דבר, קם בבוקר ולכאורה, אני לא יודע, אני לא נמצא בתוך המשרד, לכאורה מתפקד. זאת אומרת, יש הפגנות, יש שנאה, יש גם תמיכה, יש לחצים, והבן אדם קם בבוקר ועובד. זאת אומרת, המדינה סך הכול עובדת. להיות ראש ממשלה במדינת ישראל, אתה צריך עמוד שדרה מאוד מאוד חזק. עוד פעם, כמו שאמרת, לא משנה אם קוראים לו כן. ביבי, אולמרט, ימין, שמאל, זה תפקיד שאם אין לך עמוד שדרה חזק, אתה לא שורד אותו. אז אני רוצה לשאול אותך, אבל לעבור בעצם לעשייה הנוכחית שלך כן. בשנים האחרונות, שזה באמת יועץ לעסקים קטנים, בינוניים, גדולים, אה, מה לקחת? מהשירות הצבאי, מהעבודה הזאת שלך, בעיקר מה, באמת מהנקודת מה, מה, מה שיא הזאתי, בעבודה צמודה שם לכל האנשים שציינת כאן, מה לקחת לעולם העסקים? אני יכול להגיד שאחד הדברים העיקריים שמובילים את אותי זה לא לשכוח שזה אנשים. זה לא בעלי עסקים. אוקיי. Okay. זה אנשים ואיך גורמים להם גם לרתום אותם להאמין בי, אבל לא לשכוח, יש להם עובדים, יש להם משפחות, יש להם ספקים, ולשים בצד את המילה עסק. יש פה בן אדם. Hmm. ו ואני יכול להגיד שבכל התפקידים שלי, הסיבה שאנשים, דיברת על גיל 23, המנכ״ל, לא היה לי ידע עסקי. היה לי את היכולת לגרום לאנשים ללכת אחריי. מאמנים, ספקים, הכל. גם בעולם... מה זה אומר? מה היה? אישיות, ערכים? מה... כן, בוא ניקח אותי. תסכים איתי, ואתה מכיר את העולם שלי, שכל אמירה שלי יכולה לפרק בן אדם. נכון. אם אני ממליץ לבן אדם, תשקיע כסף על שיווק, תיקח הלוואה, תשקיע 5,000 שקל על מיתוג, אני יכול לפרק לו את העסק ואת החיים. לחלוטין. אם הוא לא מאמין בי ב-100 אחוז... אני יכול לפרק לו את החיים. עכשיו, כנ"ל הוא כלפי האנשים שלו, ולכן אני הולך להגיד פה אמירה, ויסלחו לי ספקי המיתוג, שיווק, מכירות, משפחים, סנחים, משפחים, משפחים, ואני לא מזלזל בזה, אני באופן אישי נמצא בעולמות האלה, כן. זה לא מדאיג אותי. כן. הכל יושב על האישי. Mm. ש שהאישי חזק, שאני ממוקד, שאני בפוקוס, המיתוג, השיווק, המכירות יקרה, אני אביא את האנשים הטובים. תכף נדבר גם על זה, מה זה טובים, כן. לא טובים. אז, אז אני יכול להגיד שמה שמלווה אותי לאורך כל הדרך ולדברי אימא שלי מגיל שמונה חודשים, בגיל שמונה חודשים הלכתי כמו היום בלי ליפול. Mm -hmm. יכולים להיכנס ליוטיוב, לרשום אני וסביבתי, לראות אותי בכיתה ג' מככב בסרט באוניברסיטה הפתוחה. ותמיד מה שגרם לזה זה הצד האישי שגרמתי לאנשים להאמין בי. Mm -hmm. ומה שאני מנסה להקנות לבעלי עסקים זה חכו רגע רגע, אנחנו נגיע לעולם מיתוג שיווק מכירות, תגרמו לאנשים להאמין בכם. לקוחות שלכם, עובדים שלכם, אפרופו שיחתנו על הבנק, שאתה תיצור מערכת יחסי אמון כזאת, בשעת משבר שאתה תגיד לספק, אני אשלם לך עוד חודשיים שלושה, דרך אגב יובל, הספר הזה יצא בערב ראש השנה, לא שילמתי לבית דפוס, לא כי אין לי כסף, כי המערכת יחסים שנוצרה עם בעלי בית פוספוס של הראשונה, אני נתקל בו, לא עבדתי איתו לעולם. כן. אמר לי, ערב ראש שנה, אל בבית הסרט, דבר איתי אחרי החיים. לגמרי, אתה יודע מה, אז אני אתן אפילו עוד כותרת לכל מה שאמרת עכשיו, ערכים. להיות בן אדם, משהו, הייתה לנו שיחה מקדימה. מנץ', מנץ'. לא רואים היום, בהכללה מאוד מאוד גסה, אנשים היום, אנחנו חיים בעולם של כל אחד, אני לעצמי. אפרופו מדינת ישראל, אין ערבות הדדית, לכאורה, אני לא אומר כולם, לא רוצה ללכלך על כולם, אבל לא אכפת יותר לאנשים אחד מהשני, רק מהכסף שלהם, מהבנק שלהם. ואני חושב שהדבר הזה מאוד חשוב, כי אתה יודע, אני, אחד האירועים המכוננים שלי בעולם העסקים היה בגיל ה-32. הייתה לי חנות, הייתה לי שותפה, אני הייתי אמון על הצד של התוכן של העסק, לא על הכספים, האמנתי בה, הייתה חברה טובה. יום אחד אני מתעורר לגלות שרבע מיליון שקלים נעלמו מחשבון הבנק, למעשה הבנק הרוקן. עכשיו, אני בן 32, לא, לא היה לי אז עדיין כסף וגף כלכלי, גם לא היה לי אף אחד שיעזור לי. ראיתי חיי מתמוטטים. זה סיפור ארוך, אבל מה עזר לי לעבור אותו? כל הזמן אמרתי, וואו, השם שלי, השם שלי. עזוב שכבר הכירו אותי כשחקן וכעיתונאי, אבל ראיתי, ידעתי שיש לי תוכניות לעתיד, גם מבחינה עסקית. התקשרתי ל-200 ספקים, אחד-אחד, ואמרתי, תקשיבו, קרתה תקלה, זו התקלה, אני מודה שהיה לי קל להגיד, כי כאילו, הפלתי את זה אליה, אבל זו הייתה אמת. אמרתי, זה לא בגללי, זה מה שקרה, לא ידעתי, זה המספר טלפון שלי, זאת הכתובת שלי, תנו לי בבקשה שלושה ארבעה חודשים של שקט. עכשיו תראה, לא הייתי חייב הרבה כסף פר אדם, 700 שקל, 400 שקל, 5,000 שקל, הכי הרבה היה 7,000 שקל, במצטבר זה היה רבע מיליון. וחוץ מאדם אחד שהיה דוחה, ולימים כשהשתקמתי, העפתי אותו מהעסק שלי, איזה ספק. כל השאר, זה היו איזה 90 אנשים, אמרו לי, מה הבעיה? 500 שקל, 2,000 שקל, 4,000? הכל מדהים. טוב. אנחנו, הכל, חלק אמרו לי, עזוב, תמחוק את החוב. מחקתי, רק מהשיחות טלפון, מחקתי 50,000 שקל. מדהים. רק מזה שאמרתי קרצה לי תקלה, כי באמת, מה... זאב, אומרים אדם, זאב, זאב, אדם לאדם זאב, בעל עסק לבעל עסק בעל עסק. כלומר, אנחנו מבינים את הקשיים האלה. כן. אם אתה מחר שלום, תגיד לי את שמע יובל, וואי, אני שילמתי לך אני, על משהו ויש תקלה, מה, אני לא אגיד לך יאללה שלום, יאללה, אלפיים שקל, הכל בסדר, נס, נשרוד. אתה בעצם מדבר פה על ערכים, וזה מאוד ניכר בספר שלך, זה יעשה לעסק שלך רק טופ, בין כל השורות, בסדר, כמו שאתה אומר, יש דוגמה שאני הכרתי, לא הכרתי, היו מקומות שחידשת לי, לא, בסדר גמור. אבל הערכים מאוד בולטים. לגמרי. ואני חושב שזה זה העניין. זה, זה רק זה. שזה קיים, כל השאר קורה. אתה יודע, מה, ש, מה שמצער אותי, זה שאני רואה המון יועצים מסביבנו, חלקם שמות מוכרים, חלקם שמות פחות מוכרים. אנשים שמתמחרים בגישות ייעוץ או תוכניות ליווי בעשרות אלפי שקלים. מגיע אליך בעל עסק שמסכן, העסק לא עובד, אין לו לזרות לו את החודש. מה עושים? יש תופעה של שרלטנות. איך יודעים איך לקחת יועץ טוב? אני לא סתם לקחתי אוויר. כן, ולא סתם גם הזמנתי אותך, אגב. כן, אז אני לא סתם לקחתי אוויר. אני אומר את זה בצער רב, ואני, בלי להזכיר שמות, הייתי בתקופה מסוימת גם חלק של מאחורי הקלעים, בנוסף לעסק שלי, של באחת מחברות הייעוץ בארץ, ואני אחראי להכשרה של 500 יועצים עסקיים. גם פה אנשים אומרים לי, מה, הכשרת לעצמך מתחרים? לא, אף אחד לא יהיה שלום, אף אחד לא יהיה יובל, יש שפע, כל אחד יבחר את מי אבל אני אומר את זה בצער שנוצרה תעשיית המנטורים, בוא נקרא לה. עכשיו, דרך אגב, אני פחות מתייחס לכמה משלמים, אני מתייחס למה מקבלים. Mm. זאת אומרת, okay. אם שילמתי ולא אכפת לי כל סכום, okay. ואתה יודע שאני, תוך שנייה, שאני מבין שיש ערך גם משלם, אני לא מסתכל על כמה שילמת, אם יש ערך, אני מסתכל על מה אתה מקבל. ושאתה לוקח בעל עסק ששם בך את כל מבטחו ומוכן לשלם, וגם כשלוקחים הלוואה וגם אם זה ב-20 תשלומים או 50, זה כסף בסוף. ברור. ואתה לא נותן לו ערך, ולצערי במקרים רבים אתה אפילו מחזיר אותו אחורה, אז אני יכול להגיד שזה עצוב מאוד. ולכן, לשאלתך איך בוחרים יועץ, קודם כל אני ממליץ לאנשים... אה, אה, לא בגלל קביעות, לא קביעות פיזיות mm. מיועצים, תחליטו שאתם לא לוקחים יועץ. לגמרי. כי אני מאוד מאמין, אני אישית, למרות שאני עשר תשעים בתחום הזה, תמיד יש מישהו שהוא הסיור מוחות שלי, גם אם לא בהסמכתו הוא יועץ. כן. עכשיו, קודם כל, בואו תשאלו, אל תתביישו לקחת... אני, אני תוך כדי שיחה, מרוב שאני יודע מה אנשים יגידו עליי, תוך כדי שיחה, אני אומר לו, תוך כדי שולח בוואטסאפ, מה אני אומר לו, מה אתה רוצה, חמישה, עשרה ממליצים? קודם כל, אל תתביישו. עכשיו, יועץ, והשאלות שצריכות להישאל אם קיבלת ממליץ, זה לא מה קרה שהכל טוב. מה קרה שהיה בעיות בעסק? כן. מה קרה שהיה בעיות בתהליך? אז קודם כל תבקשו ממליצים. מאוד מאוד חשוב, בואו תראו את הדינמיקה, זה אחד. שתיים, בחרתם יועץ, אני לא בעד לקחת יועץ שאומר לך, אין כזה דבר, אתה חייב להיות איתי שלושה חודשים, אתה <מת> חייב להיות איתי חצי שנה, אתה <מת> <"ת> חייב <מת> להיות איתי שנה. תהליכים ארוכים. דיברנו, עכשיו, בואו לא נתבלבל, אני מאוד מאמין בתהליך ארוך, כן. כי בסוף זה קם ונופל על יישום והטמעה, אני יכול בחודש-חודשיים לכתוב ספר עסק. כן. השאלה אם אני אעשם אותו. כן. אבל מכיוון שזה מאוד אישי, למה מישהו צריך להיות עם יועץ בכוח, כי הוא חתם איתו על חוזה? אם, אם, אני, דרך אגב, גם, גם אני מהצד שלי, למרות שזה פרנסה שלי, אם אני לא נהנה בתהליך היירוץ, אני אפסיק אותו. ברור. ולכן... לא לקחת מישהו שאומר לך, אתה חייב להיות איתי שלושה חודשים, אתה חייב להיות איתי חצי שנה. זה, זה כזה אינטימי, אני מכיר ברמה האישית מה קורה במשפחה של כל בעל עסק שאני כן. מלווה, והוא מכיר אותי. עכשיו, המילה מפתח פה אמרת אינטימיות, זה מערכת יחסים מאוד ממש, אישית, ממש. מאוד ממש. אינטימית. זה צריך להיות פה חיבור וכימיה, ואני הייתה ככה קצת מנומס, אבל אני אפילו יותר בוטה. אנשים, אני מסתכל פה על המצלמה, אנשים שמבטיחים לכם למלא את הקליניקה תוך 30 יום, אנשים שמבטיחים לכם הכנסה של 200,000 שקלים תוך... חודשיים, אנשים שמבטיחים לכם ספר תוך חודש ימים, הם שקרנים. אין מילה אחרת יותר יפה מזה. אני וצריך אחפיל, להיזהר. אני אכפיל אותך תוך חודש, אני אכפיל אותך תוך חודשיים, אין, זה לא יקרה. זה שבדך, נכון. עכשיו, דרך אגב, בוא נשווה את זה לעולמות אחרים. ברור שאם אני לא עושה ספורט ואני אקח מאמן כושר, תוך חודש חודשיים חודש, יהיו לי תוצאות מדהימות. כן. ברור שאם אני שמן ואני אקח עכשיו דיאטנית, ברור שתוך חודש חודשיים יהיה תוצאות, זה נמדד, אבל מה קורה עוד חצי שנה ועוד שנה ו... והרבה פעמים מה שקורה הרי כל פעולה שלא קרתה בעסק, ועכשיו אני עושה, תוביל למשהו. כן. אז הרבה פעמים מה שקורה, באמת, בחודש, חודשיים, חודש, שלושה ראשונים, אתה אומר, וואו, מדהים, יש לי תוצאות. אתה מתחיל לקבל את הבומות אחרי חמישה חודשים, אחרי חצי שנה, כן. אחרי שנה, ואז היועץ הזה, שאמור להיות האינטימי, כבר לא נמצא איתך, אבל אתה שילמת לו את ה-140 אלף, וגם... את ה-100 אלף. אגב, אגב, אני חייב 14. להגיד, אין שום הצדקה בעיניי. זה כל אחד יתמחר כמה שהוא רוצה, יש לכל אחד אה, את הקהל שלו, אבל בעיניי, זו דע לקחת אתך. מאנשים סכומים של עשרות אלפי שקלים, לליוויים ותוכניות, באמת, כאילו, זה, זה לא מוסרי. אני מסכים איתך. אין בעיה, אפשר לעבוד אחר כך על מועד, תשלים לי אחר כך אחוזי הצלחה, לא יודע, כל מיני קומבינציות אחרות. אבל כשבא אדם במצוקה, ובעיניי זה לנצל את המצוקה שלו. אני מסכים איתך לגמרי, הייתה לנו גם איזו שיחה, כמה שיחות, הזה, מעלים אנשים לתודעה בכל מיני כנסים מעצימים, ומקפיצים אותם על במות, כן. ונותנים להם לנפח בלונים, ואתה עולה לרמת אה, תודעה מאוד מאוד גבוהה, וברמת תודעה הזאת אומרים לך, בוא, תשלם לי, אני אשנה לך את החיים, ואתה משלם, משלם, כמו שאתה אומר, סכומים אסטרונומיים, כן. ובמרבית המקרים, לא, עוד פעם, בואו לא נכליל, כדי לא לפגוע בהרבה מאוד טובים שכן קיימים, כן. אנחנו פשוט פוגעים באנשים וזה לא מוסרי. אני קורא לזה לסמם קהל. אני מסכים איתך. ואני מבקש כאן מכל מי שמקשיב לנו, ואני יודע שמקשיבים לא מעט יועצים וקואוצ'רים ומנטורים וכולי וכולי, שגם נולדים מהפודקאסט הזה, אבל גם בעלי עסקים האחרים, אל תבטיחו הבטחות שווא, אל תסממו את הקהל, שאם תצאו עכשיו ותקנו את זה, כי אנשים, כמו שאמרו, באנרגיה קונים, אבל אז הם אומרים, מה עשיתי? למה שילמתי 7,000 שקל? אתה יודע שהאסטרטגיה השיווקית שלי, האסטרטגיה, ששואלים אותי, תגיד, שווה לבוא לקורס כתיבה שלך, יהיה לי ספר, תגיד, שווה לבוא לתוכנית ליווי שלך? אני אומר, לא יודע, תיכנס לאתר, תקרא את דף הנחיתה ותרגיש אם זה מתאים לך. אבל רגע, אבל, אבל, ת, אבל יהיה לי ספר, אני אומר, תקרא את דף הנחיתה. יובל, יושב מולך מישהו שלפני שלוש שנים שאל אותך, הקורס הזה מתאים? עכשיו, אני בא מהעולמות האלה, אני רגיל שאומרים, בטח, ברור, זה, ואמרת לי, תיכנס. תקרא, ממה שאני שומע, אני חושב שזה יכול כן. להתאים לך. אבל אני רוצה להגיד רגע עוד משפט חשוב. שכחתי שהייתה לי כן, השיחה כן, הזאת. אבל... לא, אבל מה שאני <laughs> רוצה להגיד, כי אני מאמין שלקוח צריך לבוא כשהוא מרגיש בשל, שזה נכון <laughs> לו. <laughs> ולא כי, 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 כי... מה האפקט? <laughs> נגיד ואני אגיד לך, ברור, שלום, תבוא לקורס הכתיבה שלי, יהיה לך ספר תוך חצי שנה. ואתה לצורך העניין אהבל, ולא יודע לכתוב, ואין לך מה להביא לעולם, אני אהיה תקוע איתך, אתה <laughs> תהיה <laughs> עבורי עונש. <laughs> אז, <laughs> <laughs> אז הרווחתי 2,500 ש אז, אז את, על מי עבדתי? עליי. אבל אני רוצה להגיד פה עוד משהו, שאותי שואל בעל עסק ואומר לי, אני לוקח אותך לדרך, רק אם אתה מתחייב לי לתוצאות, אני לא יוצא איתו לדרך. Mm. אפרופו אחריות שדיברנו כן. עליה. אני אשכב על הכביש עבורו בדרך, אבל בוא נגיד שבניתי לו תסריטי שיחה, אני מאמן אותו למכירות, והוא לא מיישם ומתאים את זה, אני יכול להיות אחראי לתוצאות? אני מתחייב לדרך, ומי שעובד איתי יודע עד כמה אני מחויב, ועד כן. כמה אני עוטף את האנשים. התוצאות הן הם... אחריות של בעל העסק. כן. אל תחפשו קיצורי דרך, ואל תסמנו וי, לקחנו יועץ, כן. אז אנחנו יכולים לא לעשות. תגיד, אפרופו אה, לקוחות, באמת עברת בעשור האחרון הרבה מאוד לקוחות קטנים, גדולים, חלקם כן. מוכרים. מה הטעויות או הטעות הנפוצה שאתה פוגש אצל עסקים שמגיעים אליך? אז אני אדבר על שתיים, אפשר לדבר הרבה, אבל ברור, נמקד את זה. כן. רגע. אח, אחת הטעויות הנפוצות זה אומץ, או היעדר אומץ. Mm -hmm. זאת אומרת, מי כמוך יודע, ואני בעצמי עובר את זה, וזה שאני יועץ, אין לי פטור מלנהל איזה מטג, להפך, של האחריות כבדה. אז הנושא של אומץ, אתה רוצה להצליח, אתה צריך לקחת סיכונים. Mm -hmm. ואנשים רוצים להצליח, ולפעמים לא רוצים לקחת סיכונים. סיכון יכול להיות אי שיווק, סיכון יכול להיות יועץ, סיכון יכול להיות להגשים את החלום ולהקים את העסק, כן. עצם הקמת העסק. משהו שהוא מאוד מאוד בולט זה היעדר סבלנות. אנשים רוצים mm -hmm. תוצאות כאן ועכשיו, מאוד בולט. הם מתחילים עבודה עם אי שיווק, תוך חודש הם רוצים 200 לידים, ולמה אין סגירות? ייעדר... Mm -hmm. עסק שאין לו סבלנות, אני לא יועץ שלו. זה תהליך, כן. דרך אגב, אני, עליי, שלום, עשר שנים יועץ עסקי, אני בשנה הכי, אחרי עשר שנים, בשנה הכי טובה המקצועית שלי. תקשיב, אתה פשוט, אתה פשוט... אני אגיד רגע כן. עוד משפט אחד. מי שחושב שכל קמפיין שיווקי שלי עובד, אני הפסדתי עשרות, אני לא מגזים. כן. לא מגזים, ואני מוכן גם להראות את זה עשרות אלפי שקלים על קמפיינים לא מוצלחים, על פעולות לא מוצלחות. הדבר היחיד שזה עשה לי זה לסגור את עצמי בחדר עם איש השיווק, להגיד לו, בוא נראה איך אנחנו יותר טובים. כן. שמע, אתה פשוט, אתה יודע, מה שנקרא, מביא לי להנחתה, אתה פשוט באמת כותב דברים, ש... אומר דברים, סליחה, שכתבתי בספר הפ ב, אתה יודע, יש הרי כל מיני תיאוריות שעסק אחרי שלוש שנים הוא על הרגליים או אחרי חמש, או תיאוריה נפוצה זה שבע. כן. מה שאתה אומר בדיוק, אני מאמין בזה גם מניסיון עשר שנים של הבנה מי אני, של מה ה-DNA שלי, במה אני טוב, במה אני לא. הרי אתה בתור יועץ, אתה לא טוב בהכל. יש לך ארסנל עצות מאוד רחב, שהוא גם רואים אותו בספר, אבל הוא מוגבל בסופו של דבר. ויש דברים שאתה יותר טוב בהם, ויש לך סבלנות אליהם. ויש... אין לאנשים סבלנות. עידן הריאליטי גמר אותנו. למה? כי אנחנו רואים בטלוויזיה איזה איש, איש אישה אנונימיים, מגיעים לכוכב הבא, רוגרים כוכבים, מה שזה לא יהיה, פתאום נהיים מפורסמים. פתאום... עכשיו, רובם נעלמים כלא היו. אבל עזוב רגע את עולמות הזה, בוא ניקח מהעולמות שלנו לא, ולא נשאיר מש... שמות. אבל עולה מנטור גדול. זה משליך על עולם אע, העסקים, כי מישהו אומר, אה נפתח עסק, ותוך ארבעה חודשים זה פצצה. אבל אני יכול לפתוח לך קמפיין ולא נזכיר מנטורים של אחד המנטורים שדיברנו עליו, שגם הייתה לו תוכנית טלוויזיה, והוא אמר, תוך <מת> חודש אני הופך לכם את העסק. <מת> תוך חודש הופכים למישהו את העסק? ברור שיהיה... איזושהי תזוזה. כן. אז החוסר סבלנות מאוד מאוד, אחד הדברים הכי בולטים כן. רוצים כאן ועכשיו. ואני יכול להגיד, וזה מתקשר לפן האישי, שחלק אה, מהפעמים, מה... אני לא רוצה לקרוא לזה טעות, כן. אבל אנשים צריכים... לפני רגע שהם רצים להשקיע על יועץ, על שיווק, על מיתוג וכולי, רגע להבין אם זה התשוקה שלהם, למה mm. הם עושים את זה. לפעמים אנשים פותחים עסק כי חבר שלי אמר לי שזו הזדמנות מולה לעשות כסף. כן. חבר שלי, אתה קם בבוקר, אתה אומר, איזה באסה, זה לא העסק שלי. כן. אני יכול להגיד עליי, אנשים אומרים, יום חמישי, סוף שבוע, איזה כיף, אצלי ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, עם אותה תשוקה, mm. אותו עניין, מרוב שאני כל כך אוהב את מה שאני עושה. כן. אז אם ביום ראשון תמבואסקי, שבוע, וביום חמישי, תמב... אתה מבואס כי התח משהו... אולי אתה לא במקום הנכון לך, אז מה אתה אומר את זה לבן אדם אגב? אני שם את כל... התפקיד שלי זה לא להיות פינת ליטוף. Mm. התפקיד שלי זה לשים את האמת. אהבתי. התפקיד שלי זה לשים את האמת, ואני שם את כל האמת. אומר לי לקוח, תראה, א', ב', ג', התפקיד שלי זה לא להגיד לו, מדהים, כל הכבוד, התפקיד... כן. אני לא אוהב את זה. אני, אגב, גם, זה משהו שאני, אתה יודע, אני, אני מדגיש פה הרבה בפרקים השונים, מי שמקשיב לפודקאסט באדיקות, על נושא האמת, כמה אמת... זה חשוב בחיים, אה, כמה זה פותר דברים, ואנשים מחרטטים אחד על השני גם בתוך משפחה, גם בתוך זוגיות, גם בתוך חברים. לגמרי. באמת, זה כל כך משחרר, האמת משחררת. לגמרי. תגיד, אמרת פה אומץ, אומץ. עכשיו, זה נורא קל להגיד, אנשים מפחדים, צריך אומץ. אז אני אשאל אותך שאלה שהמון אנשים שואלים אותי גם, איך מגייסים אומץ? אם, אם אני אדם פחדן, אני מפחד עכשיו, אתה אומר לי, יובל, יש לי, קח איש פרסום, יש לי גם בשבילך מישהו מעולה, תוצאות לא רעות. ואני אומר לך, אבל אני מפחד 5000 שקל, איך, אתה עוזר לי? תתפור על הפחד. אני חוזר רגע לנקודה שדיברנו עליה מקודם, ואני יודע מה גורם לי. שאני בחשש לעשות משהו, אני מוצא את אותו אחד, עוד פעם, הוא לא חייב להיות בהכשרתו, מנטור, את אותו אחד... שיסתכל עליי בעיניים ויגיד לי, אני מכיר אותך, אתה יכול להצליח, ובוא, אני עושה את זה איתך. <מ> אל תעשו את זה לבד. תמצאו את אותו אחד, דרך אגב, גם על זה דיברנו, בדרך כלל לא המשפחה. כן. שהם לא ממקום שאתה לא חשובים לך, מדאגה, כן. למה אתה צריך את זה, תישאר שחיר, זה לא... תמצאו את אותו אחד שייתן לכם את השלוק הזה ממיץ האומץ, כן. אבל גם לא ישאיר אתכם לבד. להגיד לכם, אני יד ביד איתכם, אנחנו הולכים לעשות את זה ביחד. כן. והמישהו הזה... הוא הרבה פעמים קריטי להצלחה. דרך אגב, חלק כן. גדול מההודעות וואטסאפ שאני מקבל מלקוחות שלי, mm -hmm. כתבה לי לקוחה, יש לי את האבא הביולוגי ויש לי אותך. Mm -hmm. היא לא כותבת לי, הקמפיין השיווקי שלי היה כן. מצוין, היא כותבת לי, אתה זה שמניע אותי לעשייה, ואני מקבל עשרות הודעות כאלה, ולכן הסלוגן של העסק שלי שונה. הוא לא ייעוץ עסקי, הוא מנטליות, אומץ, פריצה עסקית. Mm -hmm. זה יושב על המנטלי הזה. עכשיו, כן. לבד קשה לעשות את זה. אתה יודע, תמיד שאני... שאני... גם אני אוהב נורא יועצים, אני, אתה יודע, גם, אני גם אני לא מאמין ביועצים של שנתיים, אני אוהב לקחת שלוש, ארבע פגישות מאדם מסוים, היה לי מוצלח, ניקח עוד שתיים פגישות, שתי פגישות, לא היה מוצלח, תודה רבה, אבל להתראות. ואגב, זו הצעתי. הצעתי, האישית, אל תיקחו ליוויים של שנים. קחו לכם, מה זה חתונה, זה נישואים, yeah. קחו לכם פגישת ייעוץ אחת עם בן אדם, תראו שיש כימיה, אהבתם? תקנו עוד שלוש פגישות. אהבתם? תיקחו עוד חמש פגישות. לא כי הוא מציע לכם הצעה אם תקחו שלושים פגישות, כרטיסייה יותר זול. קחו בהתאם לצורך. ואני תמיד כשאני מחפש יועץ לכל מיני תחומים, אז אני תמיד מפרסם בפייסבוק, מחפש מוח בנושא וזה. כי כתבת על זה גם בספר ומאוד הזדהיתי ואהבתי, שזה נורא בודד okay. להיות בעל עסק. לא משנה אם אתה, אה, קואוצ'ר, אם, אם את מאפרת, אם את בעל חנות. זה נורא בודד. נכון. ובעצם יועץ הוא סוג של מוח, לב להשכרה, יד, ואני חושב שהדבר הזה הוא מאוד חשוב. אני רוצה להגיד בעוד קושי שיש להרבה מאוד אנשים, בעיקר עסקים, אני קורא להם אפילו זעירים, באמת, האדם הפרטי, המאפרת. הקוסמטיקאית, הספר. מילה שיווק. אתה אומר להם, צריך שיווק, ומתחילים, אוי, לא, אני גרוע בזה. כן. אוי, זה עושה לי חררה. כמעט <קולם>, כולם שונאים שיווק. למה שונאים שיווק? ואיך מתגברים על זה? מה אתה מציע? אז, אז קודם כל שיווק זה יציאה מאזורי נוחות. אין מה לעשות, זה יציאה מ... לא כל אחד, ספר, קוסמטיקאית, שיפוץ, נקיש מזגנים, אני נותן מקצועות שאני מלווה. כן. שהקים את העסק שלו בתחום המזגנים, הבין שהוא גם מתישהו יצטרך לעמוד מול... מצלמה, או מתישהו לפרסם, זה לא דברים שנולדנו לתוכם. Mm -hmm. דרך אגב, היית שואל אותי לפני 12-15 שנה, אם בכזאת קלות אני אעצור רגע בטרמפיאדה, כי עלה לי משהו בראש, כן. אני אראה את הסמארטפון ואצלם? כנראה שלא. אז קודם כל בוא נהיה אמיתיים, זה יצירה מאזורי mm -hmm. נוחות. Okay. אוקיי. אבל, אבל, אבל מצד שני, ממה שאתה אומר, זה גם שריר שמתפתח. <אז> כי לק... אתה אומר, אני לא הייתי עושה את זה, זה לפני 15 עימון. שנה. זה אימון, אתה מכיר את הקונספט שלי, חדר כושר כן, לעסקים, כן, אני יכול כן. להיות יועץ מדהים, אז זה אימון. כן. א בעולם השיווקי זה, זה, זה גם תפיסה שהרבה פעמים גדלנו עליה, מה יגידו עלינו? <מח> עכשיו, מה זה משנה מה יגידו עלינו? אני אגיד לך אבל מה המדד שלי. כן. הרי גם אני עליתי עם קמפיין חדר כושר, עליתי עם ספר, לא משנה. אני בטוח שיש איקס אנשים שיגידו עוד אחד שחושב שהוא מנטור. כן. המדד שלי זה מה האחוז. אם זה אחוז קטן של אנשים, למה אני צריך להתייחס עם... לחמישה אחוז, אם יש 95 אחוז אנשים שרוצים לצרוך את התוכן שלי? אז מה זה מעניין? מי שירצה להגיד עליי משהו, גם אם אני אוציא את, את הדבר שהולך לזכות בפרס נובל, כן. יגיד עליי, הוא פלצן, מה הוא חושב לעצמו, אבל אם זה רק שלושה, ארבעה, חמישה עשרה, מה הם מעניינים אותי? יש כן. 90 אחוז שאומרים לי, שלום, תן לי את התכנים שלך. אז אנשים צריכים להבין שבטח בעולם הרשתות של היום, אם אתה לא נוכח, אתה לא קיים. בואו ניתן את עוד פעם אותי כדוגמה, כי קל mm -hmm, לי לתת mm -hmm. על עצמי. אני 15 שנה בעולמות העסקיים, אם אני לא נוכח ברשתות, יכול להיות שלפני שבוע סיים מישהו קורס יוצאים עסקיים. אין לו ידע עסקי, אין לו ניסיון, אבל הוא חיית מדיות. כל היום הוא טיק טוק, פייסבוק, כן. אינסטגרם, הרי הפניות ילכו אליו ולא אליי, ולכן בעידן של היום, זה לא העידן של אז מקומון בפיצריה, בעידן של היום הנוכחות הזאת היא קריטית. כן. ואז נכנס מה שדיברנו על יועצים, אותו דבר אנשי שיווק. השוק אהבו עם מאחרים, והמצגות מדהימות, וגם פה אפשר לדבר על מה המדד, איך בוחרים משיווק. אוקיי, okay, אבל השוק רווי כאלה שבאים לך עם מצגת איך תוך חודשיים הם מכפילים ומשבשים כן. אותך, וזה לא עובד. ו... אני אגב, כשאני רואה פרסום לכל מיני יועצים בכל מיני תחומים, כולל אנשי פרסום שיווק, תוך חודשיים, תוך שלושה, אני ישר מדלג עליו. נכון. כי אין כזה דבר. נכון, אין, אבל אין, אתה אין. בתודעה הנכונה ובעל עסק קטן עכשיו, קוסמיטיקאית בודדת, כן. שאומרת, רגע, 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 אני, אני, איך אני ממלא את הקליניקה שלי, ועכשיו נופלת מצגת טובה של אי כן. שיווק, איך כי... התשוב לאט סבלנות לאט. לאט. ולבחור את האנשים הקובים. עוד לקוח, ועוד נכון? לקוח, שיהפוך להיות שגריר שלך. נכון. שיספר את ה... ותצא בשורה. בדיוק, תעשי להם גבות יפות, תתספר כן? לחברה שלה, כן? תתביא חברה שלה, ובסוף, בסוף, בסוף, עוד שנה, שנתיים, עשר, את תהיי אוטוריטה. לגמרי. אין לאנשים סבלנות, רבאק, היום תוחלת החיים היא עד גיל 90, מה הלחץ, מה קרה? נכון. אז תפרצו בגיל 45, מי אמר שצריך בגיל 32 כבר <אז> להיות על הטופים. המשפטים האלה, הגיל, הגיל. כן. <אז> אמרת, הנה, אני יצאתי החוצה, אני עושה ספר, אני עושה פרסום, אולי מישהו יגיד, אה, פלצן וכולי. אי אפשר לנצח את כולם. נכון. אי אפשר. לא צריך. ואני אגיד לך משהו, מי שאוהב אותנו, קרובים ורחוקים וקהל, אוהב. את השונאים לא נוכל להמיר. נכון. זה כמו השיח ימין-שמאל, נכון. למה אני לא מנהל שיחות פוליטיות? כי אין חברים שלי שהם בימין או בשמאל, ואני בעמדה נגדית, זה לא, לא משנה מה אני אגיד להם. אני אביא להם ראיות, עובדות, סרטונים, מצולמים של ראש לא הממשלה, לא יודע מה, הם יגידו לי, לא, זה לא סרטון אמיתי, זה לא משנה. נכון. אז, אז אותו דבר כאן, מי, ש, מי שלא אוהב אותך, לא תנצח איתו. לגמרי. תעבוד עם מי שאוהב אותך, או מחבב אותך, או סקרן לגביך. ודבר שני, אפרופו האנשים Uh, עסקים קטנים שקשה להם לפרסם, אומרים, אבל מי אני הקוסמטיקאית שאני עכשיו יפרסם? Uh, סליחה, מותר רק להודיז? רק לאליט? רק לקוקה קולה? רק למקדונלדס מזהמים לנו את המרחב הציבורי בפרסומות. אבל יש משהו מעבר לזה, בהקשר למה שאמרת. העידן הנוכחי מאפשר לקוסמטיקאית להיות קוקה קולה. נכון! הוא מאפשר ז... לה להיות קוקה, קוקה קולה. רגע, ביתרון אפילו על קוקה קולה. למה יתרון? שקוקה קולה רוצים להעלות קמפיין. זה חודשים עכשיו לעבור את החברה, את הקמפיינר, את הדירקטוריון, שקוסמטיקאית רוצה לעלות קמפיין מחר. כן. היא בקמפיין, והיא יכולה להיות קוקה-קולה. כן. היא יכולה, אותם, יש, אותם כלים שיש לקוקה-קולה יש לה, ביותר זמינות, ביותר נגישות וביותר מהירות. אז אפרופו קוקה-קולה, כן. אני רוצה לאתגר אותך בשאלה כיועץ. קדימה. בסדר, נעשה כזה, נעשה סימולציה, הקטע הקט מומחה. הקט אני יובל אברמוביץ', שן. ויש לי 19 ספרים, ויש לי 10 הרצאות וסדנאות שונות, אבל יש מוצר אחד שאני מזוהה איתו, הכי הכי. הקוקה קולה שלי זה הרשימה. לא משנה מה אני, שנת המתנות, הרצאת ההזדמנות, הספר הזה, רוצים ממני קוקה קולה, אבל יש לי ספרייט, יש לי דיאט ספרייט, יש לי קינלי, יש לי מהדורת קיץ, רוצים רק קולה, ואני רוצה שיקחו גם קינלי. מה אתה אומר לי, או לאנשים שאומרים, יש לי כמה מוצרים מעולים, אבל יש לי מוצר אחד שזאת ברכה, ואולי גם קללה, כי כאילו זה כל כך גדול... שלא שמים לב לשאר הדברים. אז, אז אפרופו לא פינת ליטוף, אז אתה גם כמובן מרשה לי להגיד את האמת. בטח. אני חושב, ואני מרשה לעצמי להגיד את זה לך, כי אני נמצא במקום הזה, שאתה כן. לא מערכ את עצמך מספיק, mm -hmm. כי אני יודע להגיד לך מהסביבה שאני מסתובב בה, שאתה כבר לא מזוהה רק עם הרשימה, אתה, אתה מזוהה כיובל, mm -hmm. שחבר שלי יומיים רודף אחריי, אני לא מגזים, נעמי יכולה להגיד לך mm -hmm. את זה, יומיים זה רודף אחריי, איך נרשמים למחדדים את המקלדת, זה לא כי אתה מזוהה עם הרשימה, כי יובל יצר שיח אחר, mm. אותנטי, שיח כנה, שיח שמשדר אמינות, שיח שאומר, חברים, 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 רגע, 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 אתם יכולים ליצוק את החלומות שלכם, ובואו אני גם אראה לכם איך, בתוך זה נכון שהרשימה הוא מוצר mm -hmm. הדגל, גם זה אני כבר לא בטוח. Mm. גם זה אני כבר לא בטוח. עכשיו, למה אני אומר... ש... אנחנו על עצמנו, קשה לנו הרבה פעמים לראות איך אנחנו נתפסים כלפי חוץ, נכון. כי הנה עובדה, אתה אומר הרשימה, ואני אומר לך בתור שלום שמכיר את יובל שלוש שנים, שאני והסביבה, ואני מדבר אפרופו מפיצי בשורה הרבה על יובל, לא בהקשרי רשימה. Mm -hmm. בהקשרי חברים, בואו תשמעו קול אחר. אתם יכולים אחרי ששמעתם קול, קול אחר להחליט שאתם לא עושים כלום עם יובל, כן. אבל בואו רגע תשמעו קול אחר. אני שלום אומר בצנעה, לא בשחצנות, משמיע קול אחר. אני אומר להם חברים, בואו. נכוויתם, הכל בסדר, חובת ההוכחה עליי, אז בואו רגע תהליך ליווי, בואו תפגשו אותי, תשמעו קול אחר. בסיום הפגישה הזאת אתם יכולים להחליט לעשות לבד, אתם יכולים להחליט, אבל בואו רגע תשמעו קול אחר. Mm -hmm. אז אני חושב שאתה, בגלל שאתה בתוך העשייה הזאת, קשה לך לפעמים לעשות טיים-אאוט, להגיד, רגע, מי אני יובל? אני כאחד מבחוץ... לא, אחר... אבל אני רואה שאני אני מתקשרים נגיד למשרד להזמין להרצאות. אז אתה יודע, אז יש קטלוג, אומרים, יש את זה, וזה מתאים לזה, שנת המתנות, ההזדמנות, אולי תיקחו את המשפיעים, אפשר הרשימה, אפשר הרשימה, אפשר הרשימה. לפעמים אני אומר, אולי אני צריך להפסיק עם הרשימה. אני מסכים שזה מוצר הדגל, אבל אז, בהקשר לפאזל העסקי הזה, בוא נשאל את עצמנו עכשיו, האם אתה אומר, בוא במערך השיווקי נתחיל לדבר על דברים אחרים, בוא נגיד, חברים, נכון שיש הרשימה, אבל שנת המתנות... היא מתאימה לכם אם אתם א', ב', ג'. Mm. הנושא של הרש הרשימה לילדים, כן. היא מתאימה לכם. יכול להיות שהמסרים השיווקיים מבינים לזה שאתה נתפס רק הרשימה. שאני פניתי ובראשון לאחת עשרה יש את הכנס שאתה מרצה אצלי, נכון. אז אוטומט התכנים הראשונים שקיבלתי היה על הרשימה. נכון. אבל למה? זה לא מה שביקשתי. Mm. זה לא מה שביקשתי, להפך, אני עוד כן. הייתי מחודד, אמרתי מה אני רוצה. כן, אצלך אני בא לדבר על רשויות על... חברתיות. ולכן, ולכן, אני, כמי שחי את הסביבה ומדבר הרבה על יובל, יכול להגיד לך... שזה לא מדויק מה שאתה אומר, okay. ואז נשאלת השאלה, לאן אתה רוצה לקחת את זה mm -hmm. במסרים השיווקים שלך? מעניין, שבח... טוב, נעצור את זה כאן, כי אני לא רוצה עכשיו שבח... כן, כן. ייעוץ, זה לא, הייתה לא, סימולציה לא... לא... לאיך אתה עובד כן, ואיך אתה אבל מייעץ. אבל ככה אני מסתכל על זה, אני מסתכל על זה רחב. לפני שנצלול בדקות שנותרו לנו המעטות לרשימה שכתבת, זהו, ראית מה זה? אני, אני, אני רוצה מבחינתך, למה היה חשוב לך, אתה יודע, עבדת על הספר הזה, כן. זה יעשה לעסק שלך רק טופ, אחלה שם, עבדת עליו שלוש שנים, למה היה חשוב לך לכתוב אותו? קוד אבל, אבל לא הייתי בשל לכתוב אותו אז, משני טעמים. א', כי לא הייתי בשל, וב', כי עברתי שנה וחצי מאתגרים עם תהליך הגירושין שלי, והרגשתי שזה עוד לא נכון לי לכתוב אותו, mm -hmm. אבל מרגע שהתחלתי לכתוב אותו, תשעה חודשים, ערב ראש השנה, הספר יצא לאוויר. Mm -hmm. שזה, שזה קצב מדהים. כן. והיה לי חשוב לכתוב אותו משני טעמים. אחד, כי אני, יש לי בשורה לבשר לעולם האישי והעסקי, ואני חושב שמי שיקרא את הספר הזה, גם אם הוא לא בעל עסקים, ו ומרגיש ברמה האישית שהוא קצת מחפש את עצמו, לא יודע, מישהו שרוצה להקים עסק, מישהו שהוא עסק שהוא תקוע, ומישהו שהוא עסק שמצליח אבל רוצה את הרמה הבאה, יכול גם אם לא לפגוש את שלום לעשות העתק הדבק. זה okay. פעם אחת. פעם שנייה, וגם את זה לא בושה להגיד, ספר זה כרטיס הביקור שלי, בחלוטין, זה מותג מדהים, בחלוטין. ההבדל בין זה לבין פלייר, שאת זה לא יזרקו ופלייר יזרקו. Mm -hmm. ואני כבר חווה את זה, עוד לפני שמאות ספרים מסתובבים, שאנשים אומרים לי, וואו, כתבת ספר, אתה נהיה אוטוריטה. כן. עכשיו, במקרה שלי, עוד פעם, אני באמת מאמין שאני אוטוריטה. כן. ואני חושב שזה ערך מוסף מדהים לכל מי שמרגיש שרגע מאחורי הסיסמאות, כמו שאמרנו, של אומץ זה זה כן. זה, הנה פרקטיקה, איך אז, עושים את זה. אז באמת הספר הזה משופע, אני ככה, השבוע הייתי חולה, אז היו לי נדודי שינה, והיה לי זמן לקרוא את הספר לקראת השיחה הזאת, ובאמת מאוד אהבתי שבסיום כל פרק יש באמת העתק הדבק, זאת אומרת מין כזה סיכום. אתה, אתה בעצם בכל פרק כמעט מספר, בעצם הפרק בנוי ממפגשים שלך עם לקוחות, אמיתיים. כמובן... אמיתיים. כן, כמובן. חוץ מהשמות, הכל אמיתי. השמות אמיתיים. זה מטושטש וזה, אבל באמת מקרים אמיתיים, כן. ואתה אומר מה אתה ייעצת להם, מה הייתה התוצאה, לטוב, לרע, מעודפת איתה גם את הכנות ואת האמת בדבר, ובסוף אתה כאילו כמו אומר כזה, העתק הדבק. הנה, הנה בעצם מה שהיה בתהליך. נכון. אז בעצם כאילו מי שקורא את הספר, סוג של גם יוצא איתך למסע. ובסוף בנספח, יש כן. להם תבניות. נכון. תסריט שיחה, תוכנית שיווקית, נכון. תחזית עסקית. קחו, הנה תבנית. עכשיו תתאימו אותה לעסק שלכם. נכון, שלפים. מה אומרים כשאומרים לך יקר לי בטלפון? כן, כן, אני רוצה לחשוב על זה, כן, מה, איך בונים תוכנית שיווקית, כן, איך מסתכלים על עולם השיווק שנה כן, קדימה. כן, אהבתי, אני בהחלט אעביר אה, את הספר לצוות שלי, לא את העותק הזה שלי, אבל <תבל> אני אדאג גם לצוות שלי. <laughs> שלום, בוא נקפוץ לסיום, כי אני תמיד אוהב לשמוע אצל כל אורח את רשימת החלומות שלך. כמו ששמענו בפתיח, יש לך מאחוריך המון, אבל יש עוד לפניך המון שיגיע. אז כתבת... Uh, בשנת 2024, החלום זה לחופש ועצמאות כלכלית. נכון. לייצר אי תלות מוחלטת, על מנת שזה יקרה. אני פועל בימינו לפיתוח אפיקי הכנסה משמעותיים. תגיד לי על זה כמה מילים. אז, אז uh, אני, אני מאמין שאנחנו צריכים uh, ליצור לעצמנו מצב mm -hmm. שאנחנו פועלים מחוסר תלות. אני לא צריך להיות רגע במרץ, הבת שלי מתחתנת, אז מה יהיה פה, ובעוד חמש שנים מה יהיה פה. ואני מאמין שאנחנו צריכים ליצור לעצמנו... חופש ו... ולכן, וגם להיות יצירתיים, אפרופו יצירתיות. אז מכיוון שאני פוגש הרבה מאוד בעלי עסקים, אז עכשיו נקרות בעיניי הזדמנויות רבות כתוצאה מהפגישות האלה להיכנס mm -hmm. לעולמות אחרים. כן. שיווק פרויקטי נדל"ן למשל, mm -hmm. ויצ... אפיקי הכנסה מאוד מאוד משמעותיים, מבלי להשתעבד, לגמור את החיים שלי וכולי וכולי, ושמתי לי כיד בגיל 54 אוטוטו ושנה הבאה הזה, להפסיק להיות uh, uh, בתלות, שאני אומר בכנות, ואתה מכיר אותי, uh, כן. שאני לא במקום שאני רוצה להיות בו כלכלית, כן. בגלל כל מיני תהליכים. אז אני, יכול, אני מאוד מתחבר, ואני כבר מבטיח פה בכמה וכמה פרקים, ועוד לא הגעתי לזה, אבל באמת אני בקרוב, אני, אני אגיד לך למה אני מתעכב עם זה, ולכן, אני, אני רוצה להביא לכאן אנשי נדל"ן, אבל יועצים אמיתיים, לא שרלטנים. אני אביא לך. Uh, uh, אני אשמח לקבל המלצות, כי אני יכול להגיד לך ש... אני לפני חמש שנים בערך התחלתי להיכנס להשקעות נדל"ן, גם בארץ וגם בעולם, שזה מושג מאוד גדול, מאוד רחוק. כאילו, אני זוכר שם מה, מה לי ומה נדל"ן אני ומה קשור. לגמרי. ו וזה לא קשור לכמה כסף יש לי בכיס, פשוט לא ידעתי בכלל מה אמור. וכשנכנסתי לעולם הזה, והיום יש לי משכורת מאוד מכובדת, אני קורא לזה משכורת. הכנסה פסיבית. כן, כן. מכל הנדלן הזה, וזה משחרר אותי לחלוטין. זאת אומרת, כבר לא אכפת לי אם ספר שלי יצליח או לא יצליח. בדיוק זה. אם, הרצ... אם החודש יהיה לי חמש הרצאות, או חמש עשרה, או עשרים, אני כבר לא בלחץ על התזרים העסקי, כי יש לי ביטחון מדברים שבכלל לא לכאורה העולם שלי, ואני מאוד מאוד מתחבר ומאוד ממליץ, ואני מתחייב כאן שבקרוב מאוד אני אעשה סדרת אה, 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 הקלטות על הנושא, כי, כי באמת, כל אחד יכול. אה, להשיג נדל"ן. לגמרי. אם לא בארץ, בחו"ל. לגמרי. ואני רוצה ללמד את זה, זה מאוד מאוד חשוב. כתבת, אני, אני קופץ ככה ברשימה, לא נוכל להגיד את הכולה, אה, לצאת לפחות פעם בשנה לטיול קולינרי בעולם, להתחיל בכפרים באיטליה. קודם כל אני חושב שאני פספוס, אני יכול להיות מבקר מסעדות מדהים. Mm -hmm. אחד הדברים שחברים... כתבת, כן, אגב, זה ה... גם חלום. כן, אחד הדברים שחברים שלי יודעים, שכל פעם שהם מחפשים בארץ איזה מסעדה או בית קפה, קודם כל להתקשר לשלום, okay. אני מאוד אוהב את התחום הזה. מאוד מאוד, מאוד אוהב, וכן, ויש לי חלום, לא מסעדה בלב עשן אלא להפך, את הכפרים הזה, וכן, ומשהו שאני אעשה אותו, ולא בעוד הרבה זמן. אוקיי. Okay. אגב, אני חייב להגיד לך בתור מבקר מסעדות לשעבר, <laughs> אני עשיתי את זה כמה שנים בגיל 30, זה סיוט מארץ הסיוטים, כי אתה פשוט מאבד את ההנאה מלאכול. כי אתה יושב במסעדה, אתה מתחיל כזה... אני לא יודע, הנימוך לי, לא נימוך לי, הפלפל הזה, וזה פשוט הורס את הפאנה. אני צריך לחוות את זה. אל תהיה מבקר מסעדות, <laughs> אל תישאר <laughs> גרגרן. Okay. Uh, להיות פעם בשנה בכדורגל במדינות שונות בעולם, מה, אתה פריק של es כל כדורגל? אז קודם כל אהבת חיי זה ספורט. Mm -hmm. אני מהרגע הראשון שזוכרת את עצמי, okay. אני עושה ספורט, okay. כולל זה שהייתי מאמן בקבוצות בליגות בכירות מאוד. ואני מאוד מאוד אוהב. עכשיו, בכל מקום שאני מגיע, בחול אני בודק אם יש משחק. אוקיי. Okay. אני חודש הבא מעביר הרצאה בכנס בברצלונה, בדקתי אם בשבת יש משחק, כי בניגוד לארץ זה אירוע תרבות שם. אתה רואה סבא וסבתא שבאים עם הנכדים לאירוע תרבות, כן. ולא כמו בישראל, שאתה הולך לקנות שתייה במחצית ובדרך אתה מקבל 50 מכות בראש, הפסקתי mm. לכדורגל בישראל. וואו. זה פשוט אירוע תרבות. אוקיי. כתבת בכנות לצאת מהמשבר האישי שעברתי כתוצאה כן. מהגירושין, כן. לא לפחד לדבר על זה ולהיחשף, ואתה באמת הזכרת את זה פה פעמיים, שלוש, ככה נורא בכנות, את הגירושים, את ההשלכות הכלכליות באופן טבעי. אה... מה זה אומר לצאת מהמשבר האישי שעברתי כתוצאה מהגירושין? אז, אז, אז קודם כל... עד, עד, עד לפני, הפעם הראשונה שדיברתי על הגירושין זה שהעברתי לפני חודש בערך, הרצאה קצרה בברזייה בקהילה mm -hmm. שלך, והיום זו הפעם הראשונה שאני מדבר על הגירושין ואני יודע את לוח התפוצ... התפוצה שלך ולכמה זה הולך להיחשף, ולא דיברתי על זה, בעצם על לדבר על זה, עכשיו לא דיברתי על זה לא ממקום של בושה, אני מאוד בן אדם של רגש, כן, והאירוע היה לא מיוזמתי, תפס אותי בבום, וחצי שנה... שרואים לפעמים סרטים שמישהו או מישהי יושבים מול הטלוויזיה בוכים עם גלידה, כן. זה המצבים שהייתי חצי וואלה. שנה. הרמתי את עצמי לפגישות, לא יכולתי לפגוע בעסק שלי למרות שהוא נפגע, כי כן. לא הייתי באנרגיה לשיווק וכולי, ולא דיברתי על זה. בעצם זה שאני מתחיל לדבר על זה, זה כבר צעד ענק מבחינתי, mm -hmm. שבכלל לא לדבר אני, לצאת לדייטים או לצאת לפה. ואני מבין שאני, זהו, אני, אני, אני צריך להיות שם, כי דיברנו על החיבור בין האישי לעסקי, ואני רואה מה קורה לי בשלושה ארבעה חודשים האחרונים כתוצאה מעצם ההחלטה הזאת, איך זה משפיע לי אפילו על העסק, שלא mm. לדבר על האנרגיה שלי, על שמחת החיים שלי, כן. ו, וצריך לדבר על זה, לא לפחד. שוב, מתקשר למה שאמרנו מקודם, אמת, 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 להניח דברים אמת, על השולחן, אמת, אז אתה אמת. פנו להובלה? כן. אוקיי, אז אם מישהי צופה בנו ביוטיוב, כי אפשר גם לראות ביוטיוב את הפודקאסט הזה, שלא רוצה חן בעיניי, חפשי אותו בפייסבוק. כתבת, ככה לסיום, וזה נורא סוגר יפה את הפתיח, להיות חלק מהצוות האסטרטגי שמייעץ לראש הממשלה, בסוגריים, לא לכל ראש ממשלה. נכון. אז אתה רוצה לחזור למקום הזה? בסיטואציה שראש הממשלה הוא אולמרט, במרכאות, כי... אל תעשה לי אולמוט כי אני... לא, הוא לא יהיה ראש הממשלה. בסדר, לא, אל תגיד לי אולמוט, אבל... האדמות, האדמות, הפרסומה. תראה, אפשר להתווכח עליו, כי גם הוא בסוף היה בכלא, להזכירך. לא, הוא בוא נשים את זה בצד, כי זה לא על תקופת היותו ראש ממשלה, זה על תקופת היותו ראש עיריית ירושלים וכולי וכולי, ואני שם את זה בצד, כי דרך אגב, בתפיסה שלי, כנראה שרובם שם כאלה, לא כל נושא המשרות האלה, שלא תעשו אותם או לא, אבל זה לא קשור. אבל זה תפקיד שמשלב ב אני מאוד איש של שליחות, כן. בין, בין שליחות לבין באמת מעורבות במה קורה במדינה הזאת, mm. וזה היה תפקיד חיי. ובסיטואציה מסוימת, בצוות מסוים, אם יקראו לי אני אחזור. אבל מה זה יקרה? זה לא שיש וגידו, שרון גירס בור, לפני. לא, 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 דרך אגב, אני לא מתבייש להגיד שפניתי, הוא פשוט לא נבחר לתפקיד, ואני מתכתב אפילו עם אשתו במייל, ואני מניח שגם אם זה לא איתו, וגם אם זה לא בשנה, שנתיים, חמש, מתישהו אני אהיה בצמתים האלה. הצמתים שאני מאוד אוהב, כי גם יש לי ראייה אסטרטגית טובה, אבל זה חיבור שאני מאוד אוהב. מתישהו זה יקרה. אוקיי. אני מאחל לך בהצלחה, וגם לנו לכולנו, כי אנחנו צריכים אה, ר, אנשים פה טובים אה, ב, ב, שמובילים אותנו, בין אם מאחורי הקלעים או בין אם אה, בפרונט. שלום, אני רוצה להגיד לך המון המון בהצלחה עם הספר, זה יעשה לעסק שלך רק טופ. יש שם באמת המון המון אה, נקודות שלא הספקנו לגעת בהן, אבל אה, באמת לדעת ל, ליהנות מההצלחות, שאתה מדבר על זה. אה, אה, אתה מאוד מדבר פה גם לנשים, מנסה להעצים את הנשים, שהרבה פעמים ככה... מפחדות להיות עצמאיות, ולדבר על להקשיב לעצמנו גם. יש המון, המון דברים בספר... מעורר המחשבה, אני, אני גאה לומר שאתה בוגר הקורס שלי. גם אני. זו גאווה גדולה מאוד, באמת, זה מרגש אותי שהגענו לרגע הזה שהספר נמצא כאן, ו, ויש לי את הזכות אה, לארח אותך כאן בפודקאסט. אני מאחל לך המון המון בהצלחה. אם תרצו הרבה. למצוא עוד פרטים, חפשו בגוגל שלום גינזבורג. אה, אתם מוזמנים ומוזמנות לדרג את, הפ, את הפודקאסט הזה, אה, דירוגים גבוהים ייתנו לו חשיפה נוספת להעביר הלאה לאנשים שהפרק הזה יכול להיטיב איתם. אה, אפשר למצוא את ה...